היוצאים לאור, ואנחנו כאן מאוד שמחים לארח יחד איתנו את מאיר טפירו. שלום לך, מה שלומך? בסדר גמור. אם היית בוחר רגע אחד אישי, הרגע הכי מטלטל בחיים שלך, מה היה הרגע הזה? וואו, אני חושב שהמעבר שלי מהקריות לתל אביב, בגיל 18, זה היה רגע לעזוב את הבית, לגור לבד. תן לי את השנייה הזאת שאתה אורז, מה שנקרא, לוקח את המזוודה, עומד מעבר לדלת. זה היה, הייתי אמור להיות, חתמתי בגליל עליון, בסוף לא הסתדר. באתי לתל אביב עם הסוכן, חתמתי, הייתי צריך לבוא למחרת לאימון. לאימון איפה? לאימון באוסישקין, פועל תל אביב. עכשיו, אני לא מכיר, אף פעם לא הייתי בתל אביב חוץ מטיול בית ספר, אני חושב שאף פעם לא הייתי בתל אביב לפני זה. אתה יודע, זה דרכון, זה... מקריות, זה לא... כן, לא הגיע לנו תל אביב. טיולי בית ספר זה הדבר הכי שהיינו בתל אביב. ולקחתי אוטובוס, נסעתי, ירדתי, אני זוכר, לגשר הירקון, ומשם התחלתי ללכת לכיוון אוסישקין. זו הפגישה שלי, ומשם הלכו אותי לדירה. כן, מהגשר הירקון לאוסישקין יש לך הליכה. באמצע הדרך פגשתי שחקן ששיחק צח יאיר. הוא אומר לי, בוא תעלה, אני אקח אותך לאימון. ככה התחלתי את חיי בשינוי הכי גדול. ואיפה הרגשת את הלב של השינוי? כשאתה בא הביתה ואתה לבד. אתה בא הביתה ואין אוכל של אמא. זה היה גם שינוי מהיר, כי לא הייתי מוכן לזה. אז מי בישל לך? שמחתי, הפועל תל אביב, אחרי כמה ימים, ראו שרזיתי, אז דאגו לי למסעדה. באמת? זה, והייתי אוכל שם 3 פעמים ביום. ואתה היום יודע לבשל, או שחביתה וזהו? קצת, חביתה, קצת מוקפץ, בקטנה אבל. קצת סלט, סלט, עגבניה. סלט, חביתה, כן, זה כאלה, כאלה, כן. בגלל זה גם אתה נראה כמו שאתה נראה, אתה פשוט לא מלא את עצמך באוכל, או משהו כזה. אני דווקא בא מבית של אוכל, אז, אבל מבשל, בקטנה. שים את רגע השיא שלך למגרש, תמקם אותי. רגע השיא, וואו. אני חושב שהרגע השיא בליגה הראשונה, נגיד את זה, אני חושב שזה עשה ניצחון נגד מכבי תל אביב. בעצם באותה שנה, היה לנו משחק דרבי נגד מכבי תל אביב באוסישקין. היינו פיגור 18, ובסוף ניצחנו בנקודה. תן לי את השחקן, את הדמויות הבולטות שהיו אז על הפרקט שם. אצלנו היה מילטון וגנר, בק ג'ונסון, ליאור ארדיטי. במכבי היה גיא גודס, מוטי דניאל, ישראל מלך, היה זה, וחזרנו למשחק ב-18, כדור אחרון שלנו, מילטון וגנר עם הכדור היה אמור לחדור, מוטי דניאל כזה חצי רימה ממני. מה זאת אומרת חצי רימה? הלך לכזה, רצה לסגר למילטון וגנר את החדירה, אז הוא כזה הלך לאמצע הדרך. ומילטון וגנר כמעט ברח לו הכדור, מוטי דניאל התפתה ללכת לחטוף את הכדור, והוא מסר לי, קלעתי, ניצחנו בדרבי, אני חושב שזה, אולי זה הסל שהכניסתי לתודעה של הכדורסל הישראלי. אתה זוכר את השנייה שאתה משחרר את הכדור, ועוד לא ברור אם הוא נכנס, או שלך היה ברור שהוא נכנס? לא, לא היה ברור, זה שחררתי כזה, ואתה מסתכל כזה, וקלעתי, עכשיו, זה גם היה שנה ראשונה שבליגה הראשונה, אז עשיתי את הדברים האלה, עשיתי בנוער, עשיתי את זה מלא פעמים. ואתה יודע, חשבתי שניצחנו משחק, עוד לא הבנתי, כמו שאמרתי לך, זו שנה ראשונה שאני בכלל בא לתל אביב, עוד לא הבנתי את המשמעות של נצח בדרבי. ואת מכבי. בדרבי זה מכבי עם הפועל. ואז אתה יודע, ואז כאילו הצעתי לעולם, כאילו באתי למקומות, פתאום מדברים איתי כל אוהדי הפועל על הסל הזה. יצאת לאור. כן, יצאתי לאור, הנה בדיוק. ואז זה היה ההתחלה שלי עם הליגה הראשונה. תגיד לי, אם היית מספר משהו אחד שאף אחד לא יודע עליך, מה זה היה? משהו אחד שאף אחד לא יודע. אתה מסבך אותי עם אשתי עכשיו. היא תקבל את זה בהבנה. אני כבר מרגיש... תתקשרו אליה, תגיד, זה בסדר. זה בסדר. היא אמרה שזה בסדר, תספר. לפני... אני יודע, זה... אולי הקהל הרחב לא יודע, מי שבכדורסל לא יודע, אבל לפני... זה משהו... אני אקח את זה, זה, זה... לפני כל משחק, אני בשירותים...
סליחה על הישירות בשירותים, זה אומר? ישיבה. לפני כל משחק, לא משנה. כל משחק? כל משחק. כי מה זה ביטוי ללחץ? יכול להיות, לא יודע, אף פעם לא נכנסתי לזה, אבל זה באיזשהו מקום הקלה כזה, אז אני עולה למגרש. אתה לא יכול בלי זה? לא. זה, הגוף דורש את זה. וואו. וזה, אתה בכאבים או לא, פשוט בלחץ? לא, לא, לא בלחץ. אני בא, כולם עולים, אני הולך לשירותים, אני תמיד עולה 10 דקות אחרי כולם. הבנתי. מאושר, גאה ומשוחרר. זה, אבל אשתי יודעת, זה בסדר. הבנתי, אוקיי, זה בסדר. אז אני אגיד לך כך, כנראה שנשאר לנו איתם של עוד לשוב ולהיפגש ולדבר על דברים שיכול להיות שאשתך עדיין לא יודעת, אבל תוכל לקרוא בספר המיועד, תוכל לראות בתוך הסיפורים שאתה מפליא לספר, מאיר טפירו, אני רוצה להגיד לך גם תודה רבה. תודה לך. אני אשמח שניפגש שוב. גם אני. מתנה קטנה שאנחנו נרוצפץ לך, זה מתוך המפגש שלנו. אל תוך הטלפון הסלולרי, גם כתמונה וגם בווידאו, פשוט כדי שאנחנו נפיץ את זה הלאה, וגם אתה. כן. בכיף, זה בא בטוב? כן. איזה יופי. תפירו, היה קצר ולעניין, אני ממש נהניתי. תודה רבה לך. תודה רבה.